רבותינו במדרש אומרים, בסוכות ישבו שבעת ימים. זה שאמר הכתוב, וסוכה תהיה לצל יומם. שכל מי שמקיים מצוות סוכה בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מסך עליו מחמתו של יום הבא. דאמר רבי ינאי, אין גיהנום לעתיד לבוא, אלא יום הבא הוא מלהט את הרשעים, שנאמר כי נהיה יום בא בוער כתנור, והיו כל הזדים וכל עושה רשע קש, ולהט אותם היום הבא, אשר לא יעזוב להם שורש וענף. ובאותה שעה הקדוש ברוך הוא עושה סוכה לצדיקים ומטמין אותם לתוכה, שנאמר כי יצפנני בסוכו ביום רעה יסתירני בסתר עולו. כי אומרים חז"ל הקדושים, חוץ מכל הפירות שאדם מקבל מצוות סוכה פה בעולם הזה, כמו שכותר רבי יצחק פלאג'י, לא תהיה מריבה בתוך ביתו כל אותה שנה. סוכת שלום. יהיה ריב, אבל מריבה לא תהיה. יהיה ויכוחים, אבל לא יהיה פירודים. זה מריבה. כמו שכתוב אצל אברהם אבינו, ויהי ריב בין רועי מקנה אברהם ובין רועי מקנה לוט. היה ריב קטן. מה אומר לו אברהם? אל נא תהי מריבה ביני וביניך. ובין רועי ובין רועך. מריבה זה פרה ורבה. זה נקבה. ריב זה זכר. הוא לא פרה ורבה. אז מפתיע רבי יצחק פלאג'י, שאדם שמשתלם מצוות סוכה, שמבין למה הוא מקיים סוכה. יש אדם שמצוות צריכות כוונה. אם הוא לא יודע למה הוא מקיים סוכה, אז הוא לא קיים מצוות סוכה. הוא יודע מה אני צריך לעשות בסוכה, מה צריך ללמוד מהסוכה הזאת. ללמוד אמונה קודם כל, כמו שאומר הזוהר הקדוש. הוא לא ישפזין עין, תיבו בצלה דמהימנותא. תשבו בצל האמונה. סוכה מקנה אמונה. אמונה בקדוש ברוך הוא. מה האמונה? שהשם אלוהיך עמך לא חסרת דבר. אם אתה עם השם, יש לך ביטחון בשם, יש לך אמונה בשם, לא משנה מה הנתונים, מה הבטיחו לך, מה צריך להגיע אליך, לא יחסר לך כלום בעולם הזה. לא חסר את הדבר. לא חסר אלא דיבור, אומרים חז"ל. תתפלל, תקבל מיד. זה הסוכה. זה אומר המדרש, מי שקיים מצוות סוכה בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, שיגיע אותו יום בוער כתנור, והיו כל הזדים וכל עושה רשע קש. וליאת אותם היום ההוא, יום יבוא יהיה חום גדול בעולם. אומר הנביא מלאכי, יבוא יום, הנה יום בא, בוער כתנור, החום בעולם יעלה. כשהאמריקאים הפילו את הפצצה האטומית על נגסקי, היה 3,000 מעלות חום באותו 2 דקות ראשונות שנפלה הפצצה. יש ביקוע אטומי, 3,000 מעלות חום נהיה. אז היום הזה יגיע, אומר חז"ל. והיו כל הזדים וכל עושה רשע קש. וליאת אותם היום ההוא. והקדוש ברוך הוא עושה סוכה. מי שקיים מצוות סוכה, מכניס אותו לסוכה הזו. סוכה מצילה אותו. שואל המגיד ממזרג'י, מה נפשך? אם הם צדיקים, מה אישה ואמינה שהקדוש ברוך הוא יהרוג צדיקים ורשעים כאחד? אברהם אבינו כבר אמר לשם, חלילה לך, השופט כל הארץ לא יעשה משפט, חלילה לך להרוג הצדיק הרשע. ודאי שהשם לא יהרוג צדיקים רשעים. אז מה זה הקדוש ברוך הוא עושה סוכה? גם לאלה שאין להם זכויות להינצל, גם אלה שיש להם קופה מלאה עוונות, ואין להם זכויה לנצל מאותו יום נורא והיום, אבל בזכות מצוות סוכה, אם הם קיימו מצוות סוכה, שזה האמונה, הם בחיים שלהם עבדו על אמונה. עבדו על אמונה. כל הזמן חינכו את עצמם שמה שקורה זה השם. שמה שעובר עליו זה השם לטובתו עושה.
כל הזמן חינכו את עצמם. מהדבר הקטן, נכנס לאמבטיה, לא היה שמפו, הוא לא כועס, למה לא שם שמפו, למה מי שהתקלח אחרון ראה שמפו, לא... הוא לא כועס. הוא מאמין שגם הדבר הקטן הזה השם עשה לו, גם את הצער הקטן הזה השם עשה לו כי... לטובתו. מהצער הכי קטן, עד הצער הכי גדול השם ישמור. הוא האמין שהכל זה הקדוש ברוך הוא עושה לטובתו. תמיד. קלה שלו לא התקשרה בחג להגיד חג שמח, לא מקפיד עליה. אמר לי, אשתו עזבי אותה מסכנה, אמר סמין. אני אומר, אתה לקו זכור. זה השם, אמר לו לא להתקשר. מה, עזרנו לה, קנינו לה דירה השנה, עזרנו לה עם הילדים, לא יכולה להתקשר להגיד חג שמח, טלפון, כמה עולה? לא, זה השם החליט שככה יהיה לנו. מהדבר הקטן, כל דבר רואה את השם. אז אומר המדרש, מי שעשה סוכה בעולם הזה, זאת אומרת, חיזק את עצמו באמונה, אז הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, למרות שיגיע אותו הגיום של הגאולה, שכתוב עליו יום בבוער כתנור, ואין לו זכויות להינצל, אבל בזכות מצוות האמונה הוא ינצל, כמו שכתוב, מה יעשה אדם וינצל? יחזיק באמונה יתרה. אומרים חז"ל, מה יעשה אדם וינצל מחבלו של משיח? יחזיק באמונה. באמונתו יחיה. אתה רוצה לחיות? חזיק באמונה. כל המצוות צריך, אבל אמונה תציל אותך. כי בשכר האמונה נגלו, ובשכר האמונה יגאלו. חזיק באמונה. אמונה יתרה. מה זה יתרה? שרו את הקדוש ברוך הוא. שרו את השם ברוך. לא רואה אף אחד אחר. רק את הקדוש ברוך הוא. לא רואה אף בריאה. אף בריאה הוא לא רואה. קנה מכונת כביסה, התקלקלה מכונה אחרי שבוע. מכרו לי מכונה סוג בית, רמאים. הם מכרו לי מכונה מצוינת. הכי חדשה בלנג. אבל העוונות שלי גרמו שהמכונה תתקלקל. והשם יתברך רצה לתאר אותי מעוונותיי, ולכן נפיל לי את הצער הזה. כל דבר בעולם. אז מי שמחזיק באמונה יתרה, אפילו אין לו זכויות אחרות. כדאי את הזכות הזאת שתציל אותו מאותו יום נורא והיום, אותו יום שיהיה העולם בוער כתנור. לכן אמר רבותינו, כל מי שעשה סוכה בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא עושה לו סוכה באותו יום שנאמר. כן, הפסוק אומר, כי יצפנני בסוכו, ביום רעה יסתירני בסתר העולו. בצור ירום ממני. שימו אותי על הסלע הכי גבוה הזה. לכן, כמה צריך אדם להתחזק באמונה. להתחזק באמונה. כל הניסיונות האלה שאנחנו עוברים עכשיו בדורות שלנו, הם מגפות, מחלות. מה זה כל זה? עינויים שהשם מביא לנו. יסגרים, הגבלות, שוטרים, ואין בתי כנסיות. מה זה בסוכות בכנסת ריק ככה? איפה היה דבר כזה בעולם? איפה? בעולם לא, המלחמות היה בתי כנסיות היו מלאים. כותל מערבי ריק. איך כך, עכשיו עברתי דרך העיר העתיקה, ראיתי הכל, אין אנשים. בחגים הכל פקקים שם. דרכי ציון אבלות, מבלי בהם מועד. ממש דרכי ציון, תקיים בנו הפסוק באיך. דרכי ציון אבלות מבלי בהם מועד. אז על מה עשה השם כך לארץ הזאת? מה חורי האף הגדול הזה? הרי אנחנו יהודים מאמינים. אנחנו לא חיים כמו שחיים החילונים, שזה חוסר ניקיון, חוסר תבורה, וזה מגפות, שזה דבר טבעי. כזה. הקדוש ברוך הוא התברך שמו עשה פה משהו בעולם. למה עשה לנו את העינוי הזה? אומר אדמו"ר מקומן, הכל עינוי שיהודי וישראל עוברים למען ענותיך, לנסותיך. כמה אתה מחזיק באמונה גם בשעה כזאת. מחזיק באמונה. מה מחזיק באמונה? שהכל זה השם.
והישועה שלי רק ביד של השם. הישועה שלנו לא ביד של מדענים ולא חוקרים ולא רופאים. רק השם ירפא אותנו. גם הרופאים ימציאו תרופה לא תעבוד. אם תעבוד תעשה נזק יותר מתועלת. זה האמונה שיהודי צריך להחזיק בה. והקדוש ברוך הוא מסתיר את עצמו בתוך הטבע כאילו הרופא ממציא תרופה. זה לא נכון. זה שקר. שקר הסוס לתשועה. אם יסוס, עוזר לך, אבל זה שקר. שקר הסוס. יש לכם פה רמח"ל מסילת ישרים? מסילת ישרים, תראה רגע אם יש. רמח"ל כותב, כל ההשתדלות תקנס על המין האנושי, אבל אינה מועלת. כל מה שאתה משתדל לא עוזר כלום. כלום. הכל זה ידו יתברך. לכן, הוא לא חי בציפייה לרופאים, בציפייה למדענים, בציפייה לרטופה. השם, לך אדוני קיווינו, לך אדוני נצפה, לך אני מחכה השם, לא מחכה לאף אחד אחר. כן, זה נקרא מחזיק באמונה יתרה. ואומר רבי יצחק אבואב, בספר מנועות המאור, ובא המצווה הזו, מצווה סוכה, להזכיר לנו, כי בסוכות הושיב השם לבני ישראל במדבר ושמרה מן החורף, מן הקרח, מן הצינה. אתה יודע מה זה להיות במדבר בחורף? איזה קור שם. בלילות במדבר, איזה קור, איזה קור אימים שם. מי יכול לחיות במדבר בחורף? והשם שמר אותם בלי אוהלים, כן? ושמרה מן החורף והקרח והצינה והגשמים והחום, בלי בית ותקרה. לא היה להם לא בית, לא תקרה. ובזה יראו כל דור ודור, למען ידעו דורותיכם, כל דור ודור יראו שהקדוש ברוך הוא שומר אותם בלי בית וחומה, בלי דלת ובריח, כמו שנאמר, כי בסוכות הושבתי בני ישראל. לא חשוב, עזוב, אין מסילת ישרים, אין, לא נורא. לא נורא, לא נורא, אין מסילת ישרים, לא נורא. לא נורא. לא נורא, לא נורא. כל משמיים. אז אומר רבי יצחק אבואב, מה הסוכה צריכה ללמד אותי? אין לי דלת ובריח, אז שם ישמור עליי בלי דלת, לא צריך דלת. יש דלת, הנושא השתדלות סוגר, אין דלת, בלי דלת השם ישמור אותי. כמו שכותב חובת הלבבות, וכאשר יפתח בבורא, יטריף אותו כמו שיטריף את העובר ברחם אמו, ואת האפרוח בתוך לטפת הביצה. אפרוח נמצא בתוך ביצה, איך השם מאכיל אותו? הרי הכל סתום, הכל נעול שם. אין לו מקום מפולש להכניס בו מזון. איך האפרוח 21 יום בתוך הקליפה של הביצה? איך הוא מצליח לאכול 21 יום? עד שהוא מתבקע מהביצה. איך? אין מקום, הביצה אטומה. הביצה סגורה. איך השם יתבח מאכיל אותו? איך מטריף את העובר ברחם אמו? השתבח שמו העובר הולך לעבוד? הוא מכין סלט? הוא מכין מטבוחה? אז איך הוא אוכל מטבוחה, העובר? השם יתברך סידר. אמא אוכל מה שאימו אוכלת, שותה מה שאימו שותה. כשאדם מאמין בשם הוא יודע, גם בלי השתדלות השם יכול לעזור לי. כי אני עושה השתדלות כדי למעט את הנס, לקיים את הכנס שהשם גזר עלינו בזעת אפיך. אבל באמת ההשתדלות לא עוזרת כלום. אם השם רוצה להושיע אותי, בלי השתדלות הוא מושיע אותי בזה. לכן זה הסוכה בלמד אותנו, שהשם שאמר את עם ישראל, בלי דלתיים מבריח. היה יהודי אחד בא לסטייפלר, ביעקב קניבסקי. היה לו עץ ערבה גדול בחצר שלו בבית. והשכן אחד התרגש, למה יש לו עץ ערבה, עושה לו הרבה לכלוך. הלך שפך שם נפט על העץ. השקע אותו בנפט. העץ ימות.
אז הוא בא לסטייפלר, אומר, תראה, הרס לי את העץ. הוא לא, אם תאמין בקדוש ברוך הוא, שהשם יכול לגדל את העץ עם נפט, יהיה לך עץ הכי יפה בבני ברק. ככה היה. העץ הזה גדל, והוציא פרחים, ועלים, יותר מכל עץ אחר בבני ברק. הוא הביא לסטייפלר עצמו ערבות מאותו עץ. הביא לו ערבות. כשיהודי חי אמונה, אז הוא יודע, הקדוש ברוך הוא יתברך שם, הוא לא צריך את ההשתדלות שלי. שיש לי אפשרות, אני עושה השתדלות. שיהיה לי אפשרות, בלי השתדלות הוא יעזור לי. אדם יש לו עבודה, יש לו פרנסה. אז הוא הולך לעבודה, זה ההשתדלות שלו. אין לו עבודה, שמתברך ייתן לך אוכל בלי עבודה, אל תדאג. אין לך אפשרות לעשות השתדלות. לא מקבלים אותך לעבודה. אל תדאג, אני אתן לך אוכל גם בלי עבודה, אומר ש. תן לך כסף בלי עבודה. זה האמונה, זה מה שאומר רבי יצחק אבוהב, למען ידעו דורותיכם, שהשם יתברך שומר אותם, בלי בית וחומה, לא צריך בית לשמוע עליך. יכול להיות ברחוב, אני אשמוע עליך, אומר השם. בלי אמצעים אני אשמוע עליך. זה האמונה של היהודי. יש לך אפשרות לעשות השתדלות? עשת השתדלות. אין לך אפשרות לעשות השתדלות? אני לא צריך את ההשתדלות שלך. לכן זה חג הסוכות, צריך לתת לנו ידיעה. אבל אם אדם נכנס לסוכה ולא חושב על האמונה, אז הוא לא ירקה, לא יסיק את התפוקה מחג הסוכות. כי צריך להוציא מן התפוקה מהחג הזה. מה התפוקה? זהו, אני חי אמונה. כמו שאומר רבי דנאי בשיץ, למה השם יתברך ציווה לעשות אותו בחודש תשרי, את חג הסוכות? אז אומר בתנאי בשיץ, כן, ולהיות בחודש תשרי נברא העולם, אשר הבריאה איננה אלא הקמת הטבע והעמדתו על תלעו. כל הבריאה נבראתה בתשרי. זאת אומרת, הטבע כולו נברא בתשרי. מה זה הטבע? ההנהגות, החוקיות. הכל נברא בתשרי. בא השם אמר, תעשה סוכה בתשרי. למה? תהיה לך, אתה לא תחת את הטבע. אתה לא קשור להתנהלות הטבעית של העולם. אתה מחוץ לטבע אתה. עם ישראל לא חיים בטבע. עם ישראל חיים מחוץ לטבע. במה זה תלוי? באמונה שלך בשם. וכאשר ישים ביטחונו בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ישים השגחתו עליו. וכאשר יסיר ביטחונו מן האלוהים, הקדוש ברוך הוא יסיר השגחתו ממנו. ומסירהו למקרים לטבעיים. מי חי בטבע? מי שלא חי אמונה ביטחון בשם. מה פירוש שלא חי אמונה? לא חי ביטחון בשם. פלוני ציער אותו, מקפיד עליו. למה ציערת אותי? למה הכפשת אותי? למה דיברת עליי? למה עלבת אותי? למה זלזלת בי? הוא לא בא לחתונה שלו, מקפיד עליו. אני באתי לחתונות של הילדים שלך, למה אתה לא בא לחתונה שלי? הוא לא חי אמונה. כי אם הוא היה מאמין בשם, הוא יודע שהצער הזה, השם סידר לו, אחרי ההכרזה של בית דין של מעלה. וזה לא קשור לאדם שלא הגיע, זה קשור רק לשם. כשאדם חי אמונה, הוא לא חי בטבע, אתה חי מעל הטבע. מגבלות הטבע לא חלות עליך. כי תעבור בגול להבה, לא תבער בך. ומים לא ישטפוך. כי אני השם ממך להצילך. אני שומע עליך, השגחת השם עליך. כמה שאדם חי אמונה יותר, הוא משתחרר מכבלי הטבע יותר. כמה שאדם חי אמונה פחות, הוא יותר כפוף למגבלות ולחוקיות של הטבע. הסוכה בתנו אומר, בתנו וישיץ בחודש תשרי שבו הוא קם הטבע. השם ברא את הטבע בחודש תשרי. תבנה סוכה בחודש תשרי שתאמין שאתה לא במגבלות הטבע. שאם אתה בצל האמונה, אתה לא במגבלות הטבע. השתבח שמו השם. אבל הרופא אמר, אתה לא שמה. כי אתה חי אמונה. מה אתה חי אמונה? אשתך לא שומעת לך? אתה לא מקפיד עליה, זה השם. זה הקדוש ברוך הוא.
אחד סיפר לי, אמר רב, לא היה לי סידורים של סוכות, קניתי סידורים של סוכות לבית. אני בא לפתוח את הסידור בליל סוכות, לעשות שפיזין, קידוש לחג, שחיינו. אמר לי, אשתי, איפה הסידורים? הוצאתי אותה מהבית, אתה לא תעשה לי פה בית כנסת. אומר הרב, מה, קניתי סידורים, לא ספרי לימוד, סידור. לא, לא לי פה סידורים, לקחתי את זה לעבודה שלי. אומר הרב, ערב החג לחג, אני בסוכה. סידור קניתי שאני יודע להגיד קידוש, אני חוזר בתשובה, לא יודע להגיד קידוש. תדע לך, השם נתן לך ניסיון של אמונה. שהשם יתברך רצה שלא תעשה קידוש. שתלך לשכן, תיקח ממנו סידור. ותאמין שזה השם וזה לא היא, לא תכעס עליה. אומר לי, הרב, איפה? אני לא אכלתי. מה עשיתי? הפכתי לה את כל השולחן. אז אתה תהיה תחת מגבלות הטבע עכשיו. מה הפירוש? אתה צריך את מסיחה, עם כפפות, קחת על קודשי, לקחת החיה. אתה לא חי אמונה. מי שחי אמונה אומר רבי יונה אבישיץ, על כן באה המצווה הזו להזכיר לנו, כי בסוכות הושיב השם יתברך, כן? ולכן בחודש תשרי, מה יש בחודש תשרי, אומר הרב? כי בחודש תשרי נברא הטבע. כי בחודש תשרי נברא העולם, אשר הבריאה איננה הקמת הטבע. ורצה הוא יתברך, כי בחודש זה עצמו נעשה מצוות סוכה, אשר תרשים בנו רושם האמונה מהנהגה השגיחית הפרטית, שהיא מבטלת הנהגת הטבע. אם תעשה סוכה, תחיה בצל האמונה, אתה משתחרר מהכבלים של הטבע. אתה לא כפוף לטבע. חי אמונה. הייתה אחת באה לרב חיים קניבסקי, אמרה לו, יש לי לידת עכוז, הבן שלי הפוך, אני לא רוצה. מה, לכי תהפכי את כל הספרים בבית. מתכוון להגיד, כל הספרים שהפוכים תהפכי. היא שמעה, לכי תהפכי את הסירים. לא שמע ספרים. הלכה, הפכה את כל הסירים בבית. והתינוק שלה התהפך. היא באה לרב, תודה רבה הרב, בזכות שהפך את הסירים, התינוק, אמרה, איזה סירים? אמרתי ספרים. אמונה. אני אמונה יושב. צא לאמונה, מה אמר הרב? מה משנה אמר? ספרים, סירים, מה זה משנה בכלל? הרב אמר, אני מאמינה לשם. אמרתי מה הרופאים אומרים. חימון חכמים, יהיה לך ישועה. את לא בטבע. את לא מגבלות הטבע. אז זה לכן בחודש תשרי הסוכה. למה עוד תשרי? חודש תשרי נברא עולם טבע. יש שמש, ירח, בוקר, יום, לילה, קור, חום. תעשה סוכה. אתה יכול לצאת מהמגבלות של הטבע. איך אני אצא? על ידי זה. על ידי זה שאתה תאמין בקדוש ברוך הוא, שהכל זה השם יתברך. כל הכל הכל זה השם. בן שלו לא קם לתפילה בבוקר. קום, קום יא אבני, סוכות, יש לולב. אין, כן, לא, לא, לא. שעה 11 בבוקר, לא קם. לא מתעצב, ככה השם רוצה. זה השם. אני מעיר אותו, הוא לא קם. זה השם לא רוצה שהוא יקום. אבל למה השם לא רוצה שהוא יתפעל עליו? לא, השם רוצה לצער אותי, במקום שיצער אותי רופא. אז הוא בחר בו. אשרי תבחר ותקרב. כל דבר הוא חי אמונה. כל דבר הוא חי אמונה. חי אמונה. הוא אמר לי, אשתו, במקום שחק עם הטלפון, תקרי קצת תהילים. עזב אותי, לא רוצה תהילים. זה כיף לי עם הטלפון. לא חושב עליה מחשבות רעות. זה עירת שמיים יש לה. היא צדיקה פלף ממני, זה השם אומר לה לא לקרות לי. זה השם אומר לה לנסות אותי. למען ענותיך לנסותיך. לדעת אשר בלבביך. אם תערר אחריי או לא. לכן אומר רבי שמעון בר יוחאי, ענני הכבוד, הם נותנים לעם ישראל ראייה פנימית.
אומרים חז"ל, אומר רבי שמעון בר יוחאי, כל 40 שנה שהיו ישראל במדבר, לא נצרח אחד מהם לאור החמה ולא לאור הלבנה, אלא היה מסתכל בחבית ויודע מה שבתוכו, מסתכל בקד ויודע מה שבתוכה, מפני ענן השכינה שביניהם, שנאמר לעיני כל בית ישראל. היה אדם מסתכל בתוך קופסה, יודע מה יש בתוכה. מה? השם ענני הכבוד לעיני כל בית ישראל, להם עיניים לראות הדבר הפנימי, לא החיצוני. אתה רואה ילד לא מתעורר, מה אתה רואה? אתה רואה דבר החיצוני, לא ירא שמיים, לא רוצה להיות דתי, לא. אל תקרא החיצוניות, תקרא הפנימיות. מי שלח אותו? מי אמר לו ככה לעשות לי? כמו שאומר רבי שולחן ערוך, כי הרעה אצל עובדי השם טובה היא. מי שעובד השם רואה את הרע בתור טובה. לכן חייב לברך על הרע כשם שברך על הטובה. אומר רבי השם טוב, איך היא טובה? כי בזה שאתה מקבל את הרע ואומר שזה מהשם, זה עבודת השם הכי גדולה שאתה יכול לתת לשם. זה יותר מלצור משבת לשבת זה. אין עבודה לשם שאתה יכול לתת יותר מאשר שבא לך משהו רע ואתה אומר זה מהשם לטובתי. אין עבודת השם יותר גדולה מזאת. הזוהר אז הקדוש קורא לזה מן מן נכון דידע למהפח השוחה לנורא ומרירו למתיקה. מי יודע בעולם הזה לקחת את המר ולהפוך אותו למתוק, לקחת את החושך ולראות אותו בתור אור. וכמו שאומר רבנו יונה, וחייב האדם להאמין במעוף מצוקתו שהחושך סיבת האורה. כשאדם יש לו איזה מצוקה, חייב אתה להאמין שהחושך הזה זה האור שלך. כי השם בחושך, השם אור לי, זה האור שלי. זה הכי טוב לי. זה האמונה, שהכל זה השם לטובתי. הכל זה השם לטובתי. רבי נתן מברסלב שאל אותו הבן שלו, אמר לו, אבא, התחתנתי עם אישה לפני חודש, קראו לו יצחק הבן שלו, רבי יצחק, ואם איך היא מקניתה לא רק אותי, את כל השכנים, כל מי שבא במגע, איזה מקללות, איזה מרים, מה אני אעשה? חודש התחתנתי, אין ילדים, אין כלום, איזה אישה רעה, איך מקניתה אותי, איך מעליבה אותי, איך מגדפת אותי, לא רק אותי, את כל השכנים, כל החברים, כל מי שבא במגע איתנו, איזה קנטות. מה היה אומר לו אבא אחר לבן שלו? יאללה חביבי, תתגרש, לא קרה כלום. קרתה טעות לו. תעשה, אמר לו, התבודדות כל יום שעה. פלל עליה שיהיה לה לב טוב. אחרי חצי שנה הוא אמר לו, יהיה לו לב טוב, יהיה לה רעה, אבל תוכל לחיות עם הרע הזה. ותוכל תמחי איתה כל החיים. אמר לו, אבא, אני צריך לחיות עם אישה רעה כל החיים? אמר לו, אם לא לך אישה רעה, תקבל משהו אחר רע מהשם. אם לא יהיה לך רע, אז מי יודע איזה רע אחר מחכה לך. זה צדיקים, אמונה, אמונה, אמונה. כל מעשה הוא באמונה. חיים רק אמונה. הבן שלו בא לבקר כל החג, לא התקשר, לא. רק כשצריך כסף הוא מתקשר. צריך לקנות אוטו, צריך לקנות זה, אבא, אתה יכול ללוות לי. כל החג טלפון, עד אותה, אז תגיד חג שמח. אמא שלך חכה לך. לא מקפיד עליו. הכל זה השם. השם אמר לו לא להתקשר אותו. איי, בני, לא אומר, לא אומר לו אפילו למה אתה מתקשר. כל זה השם. מה השם אמר לו לא לצער אותי בחג הזה? איך? זה שכל שיצער אותי אפנדצית, הוא שהוא יצער אותי. אמונה! לא רואה ראייה חיצונית, לא רואה את המקרה. מה יש בפנים? מה יש בפנים? מה השם שלח לי? וחייב להאמין במעוף מצוקתו, כי החשיכה סיבת האורה והנפילה סיבת הקימה, כמו שכתוב, כי אשב בחושך אדוני אור לי, כי נפלתי קמתי. אז כשאדם חי אמונה ומתנה ושיץ ובצל הסוכה, כל הטבע מתבטל, כל הטבע מתבטל אצלו. יום אחד נסענו למז'יבוז, לרבי על שם טוב הקדוש. בשדה תעופה, אחד אומר לי, הרב, אני יש לי צו עיכוב יציאה מהארץ, לא ייתנו לי לצאת. הייתי ערב לאיזה מישהו, עשו לי צו עיכוב יציאה מהארץ.
תראו, הטבע במחשב יכתוב לך צו עיכוב יציאה. אבל אם תחיה אמונה עכשיו, תחנך את עצמך לאמונה, שמה שקורה זה השם. אתה תצא מגבלות הטבע. המחשב לא יעלה אותך. אבל יבוא לך ניסיונות של אמונה, פתאום זה ידחוף אותך, פתאום יגידו לך כרטיס יותר יקר, פתאום יגידו, כל זה השם. תחיה אמונה, לא תהיה בטבע. אבל רק אמונה. כל דבר. יאבד לך עתיק בשדה התעופה, זה רק השם, השם, לא כועס, לא מתלונן, הכל זה השם. עד שמע, עבד על האמונה חזק, הגיע לבדיקה, העביר את הדרכון שלו, לא עלה במחשב, תנו לו לעבור. אחר כך הסביר לו, היה איזה מישהו ששחרר את זה כבר, דיברתי עם מישהו משרד המשפטים, שטויות. זכות האמונה אתה יצאת. זכות האמונה. לכן שאדם חנך לעצמו לאמונה, אומר בשמעון בר יוחאי, מסתכל בחבית, יודע מה שבתוכו. הוא לא מסתכל על הקופסה. הוא לא מסתכל על הבעיה, בן לא רוצה לקום לתפילה, איזה ילד רע, תראה מה זה, גידלתי אותו, לקחתו לי שבעה, 15 שנה, על הכתפיים שלי, לקחת תלמוד תורה, תראה, הוא לא קם. הוא בסדר, השם רוצה לצער אותי. ולמה זה צער אותי? לטובתי, כי כאשר יסר איש את בנו, הוא לא כועס על הילד, הוא כועס על עצמו. זה אמונה. זה אמונה. ולכן, לכן אומר רבי שלמה רדונסק, בחג הסוכות אנחנו מקבירים 70 פרים בשביל אומות העולם, מתפללים על עזה שיהיה להם טוב, מתפללים על איראן שיהיה להם טוב, נכון? וביום החמישי פרים תשעה, מה זה פרים תשעה, תשאל מי? 70 פרים מקריבים כל שבעת ימי הסוכות. למי? ל-70 אומות העולם, אומר המדרש. של האיראנים ולסינים ולחיזבאללה, לכולם יהיה טוב. על כל אומות העולם אנחנו מתפללים. שואל המדרש, תחת אהבתי הסתנוני, הם שונאים אותי, רוצים להרוג אותי. אני תפילה, אני מתפלל עליהם. אומר המדרש, אתה מוצא בחג שישראל מקריבים 70 פרים על 70 אומות. אמרו ישראל, אמרו ריבונו של עולם, אנו מקריבים עליהם פרים והם שונאים אותנו. שנאמר תחת אהבתי הסתנוני. לפיכך אמר הקדוש ברוך הוא, עצרת תהיה לכם. לכן נותן לכם את החג העצרת, רק אני ואתם. למה אתם, כזה עבדתם אותי, האמנתם שגם הגוי לא עושה לך רע, זה אני עושה לך את הרע. ואתה מתפלל עליו שיהיה לו טוב. אתה מתפלל על איראן שיהיה להם טוב. כי לא איראן עושה לי את הצרות. או ישור שבט אפי. והם רצים בחמתי. שם יתברך הכל. אם זה לא יהיה איראן, זה יהיה זה, ואם לא זה, זה יהיה בגפה, ואם לא מגפה. האנשים מתגעגעים לצרות של הערבים היום. תגיד לאנשים, היה טילים, הלוואי, היה טילים, רק לא את הקורונה הזאת. מתגעגעים לצרות של הערבים היום. איפה הערבים, אנשים אומרים, הלוואי הצרות של הערבים ולא צרות של המגפות האלה. יש בו חומר, חבר'ה תבינו, לא הבנתם שזה אני, אה? נביא לכם משהו קשה פי שבע. באיזה מלחמה כולם היו בתוך הבתים לא יוצאים שבועיים, מה? זה לא היה דבר כזה בעולם. אין מלחמה בעולם שכולם היו סגורים בבתים שבועיים, אין דבר כזה. כולם סגורים עכשיו שבועיים בבתים, לא יוצאים, לא באים. פי שבע קשה. אם לא נבין בקורונה הזאת גם מה השם רוצה מני, רוצה מני אמונה, המגפה שתבוא אחר כך פי שבע תהיה קשה. כבר גם ניילונים לא יעזרו. שום דבר לא יעזור. כן אמונה. אמונה בצילה דמאמן אותה. אם אדם לא יתחיל לקנות אמונה, אמונה. זה לא הגוי, וזה לא הילד שלי, וזה לא אשתי, וזה לא השכן, וזה לא המנהל, וזה לא גיסי שלא מחזיר את הכסף, וזה לא חמי שלא רוצה להלוות לי. כל זה השם לטובתי, כל זה השם.
ואם הילדה אחלב לא פינתה את הצלחת שלה, אתה אומר, ילדה בת 20, אני צריך לפנות את הצלחת. זה לא איזה, כל השם עשה. השם רוצה שאני אעשה חסד קצת היום. מהדברים הקטנים נכנס להתקלח עם שמפו. לא כועס עליהם, מי התקלח ארון לא שם שם. השם התברך, לא שם לי שמפו פה. רוצה שאני אצא עכשיו מהמקלחת, יביא שמפו. לא אומר, אללה, איזה משפחה, איזה חוסר התחשבות. אתה רואה אחרון התקלחת, אין שמפו, תביא שמפו. זה לא, זה השם עשה לצער אותי. אם לא הייתי מחליק באמבטיה. מהדברים הקטנים, בוכה אמונה. דברים הקטנים של היום יום. כל מיני אמונה. אמונה. לכן אדם שעשה לא רע מתפלל עליו. דוד המלך אומר, אני בחלותם לבושי שק. עיניתי בצום נפשי. מי? אנשים שאכלו אצלי, אוכלי לחמי, הגדילו עלי עקב. אנשים שאכלו אצלי, בגדו בי, אומר דוד. הלכו, ארגנו צבא נגדי. אחיתופל. איש שלומי אשר בטחתי בו. הייתי איתו הכי חבר. הלך, הכניס לאב שלום בראש, בוא תמרוד באבא שלך. יסית הבן שלי נגדי. אני מתפלל עליו שיהיה לו רק טוב בחיים. ותפילתי לחקית השויים. אתה לא מאמין לי השם, מה אני מתפלל עליו שיקרה לי? מה אני מתפלל עליו שיקרה לי? איזה אמיתיות היה מתפלל? למה? זה לא הוא, זה השם, זה השם. אתם מבינים מה זה אמונה? אתה יוצא מהטבע. בטבע כתוב, נדבקים במגפו, אתה לא תדבק. אתה יצאת מהטבע. כי אתה חי, מחנך את עצמך, יש נפילות, לכל אחד יש נפילות באמונה. אבל אתה מחנך את עצמך לחיות אמונה. הכל זה השם. ולכן אומר רבי שלמה מרדומסק, שכשיהודי יש לו אמונה, יש לו רק עין טובה. מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב. הוא רק טוב. אין רע בעולם, כי עיקר האמונה שלמענה נברא אדם, שאין שום רע יורד מלמעלה. אין רע. אין שום רע יורד מלמעלה. אז מי שיש לו אמונה, הוא מחמש את העין שלו רק בלראות טוב. הוא רק את הטוב. הוא רואה, הוא צריך לקנות מפתיר, יש לו השכרה, הוא רואה מישהו מעלה עליו, הוא יודע שיש לו הפתרה. אמר לה, איזה בן אדם זה, אין לו כבוד לאנשים. הוא רואה את הטוב. השם יתברך, רצה שאני אעשה נחת רוח לאבא שלי, שאני אוותר, שזה נחת רוח יותר גדול מלקרוא מפתיר. הוא רואה את הטוב. הוא אומר, איזה זכות זיכה אותי אדם הזה לוותר לו. מי שיש לו אמונה, הוא כל מה רואה טוב. לכן אומר שלום רדוס, יצרנו כישון עינו. השם שומר את היהודי לפי איך אתה מחמש את העין שלך. כל השמירה של השם על היהודי לפי האישון. יצרנו כישון עינו. אם אתה מחמש את העין שלך לראות, רק טוב, רק טוב, רק טוב. לא נחתך אותך בכביש, פרץ לך מהצומת, נבלת את הברקס. השתבח שמו השם, הפחדת אותי מקום שיקרה לי איזה צבא. כמו שכתוב על דוד המלך, השם מפחיד אותו בחלומות, כדי שלא יקרה לו צרות בחיים. כל ימיו של דוד לא ראה חלום טוב, רק ראה חלומות רעים, מבהילים. למה? כדי שזה לא יקרה לו במציאות. עיצבותם סטריה. העצבות הזאת, שהוא נכנס לפחד, מלכלה לו את הגזר דין. לאדם טוב מרים חלום רע, כך כתוב. לאדם רע מרים חלום טוב. מי שחולם בלילה שהוא זכה בלוטו, הוא אדם רע. מי שחולם על מפלצות ושדים ומלאכי חבלה, זה אדם טוב. מפחידים אותו. זה אדם טוב. כך כתוב. בגמרא ברכות. כל ימיו של אחיתופל לא ראה חלום רע. כל ימיו של דוד לא ראה חלום טוב. אף פעם לא חלם איזה חלום ככה שהוא... יושב על הים, תג דגים. אה? אין. אין, חלומות טובים, נותנים רק לאנשים רעים. למה אומרת הגמרא?
השמחה מבטאת לו את המתנה. זה שהוא שמח בדמיון, הנה שמחנו אותך, יאללה, מספיק לך. אתה אדם רע, לא מגיע לך. אדם חולם עכשיו בלילה שהוא כאן, מלא זהב יש לו בבית. קם אבסוט בבוקר, יאללה, איזה חלום חלמתי. יאללה, אתה רואה השמחה הזאת? שילמו לך. אז אדם חתך אותו בכביש, נבהל. פרי אדם. פרי אדם. שתבח שמך השם, שלחת את הצדיק כזה שיפחיד אותי במקום שאני אחליק במדרגות. איזה טוב אתה השם, אה? כל הזמן הוא רואה טוב, יצרנו כישון עינו. כל השמירה של הקדוש ברוך הוא על היהודי זה לפי העין. עין. בא ליל שבת, אשתו לא קנתה חלות. איפה החלות? מה הייתי בטוחה שאתה קונה? את כל שבת קונה, איך אני קונה? הייתי בטוחה שאתה אומר שאתה קונה השבת. מה עכשיו? אין חלות לעשות סודות שבת. איזה טוב השם, איזה טוב השם. איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם. תודה רבה השם, תודה רבה השם. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה השם. תודה רבה השם, שאתה לא רוצה שאני אכעסה על חלות, שאני לא אוכל חלות. תודה רבה השם, אתה לא רוצה שאני אוכל חלות השבת. לך לשכן שאתה יש לחמניה, יש משהו. אין, אין, לא נוכל חלות השבת. אחד סיפר לי, אומר לי, קניתי אתרוג ב-600 שקל השנה. משהו, משהו. אפילו שזה דרבנן, אמרתי, אני אקנה אתרוג הכי טוב, השקעתי כסף 600 שקל. הוא אומר, רב, מה זה האתרוג הזה, איזה יפה יצא. יש לי ילד בבית, קם בשתיים בצהריים, התפלל, לקח את האתרוג. נעיני אבו, לא החזיר אותו לקופסה, השאיר אותו על הבית, את הילד הקטן, הפיל אותו, פק נשבר הפיתה, מלך האתרוג. אמר, תודה לך, עכשיו שאין לך אתרוג, אתה יותר אהוב אצל השם נדבך מאשר עם האתרוג. שאתה לא צחקת עליו, זה רצון השם, מה אתה רוצה השם? כי הרעה אצל עובדי השם טובה היא, תדע לך, זה העבודה הכי גדולה. יותר מהאתרוג, זה העבודה הכי גדולה שאתה יכול לתת לשם. תיקח אתרוג מהחבר שחתך אתרוג ככה של... אה? היום כן, לפי הרב עובדיה, לפי הרב בן ציון לא קשיר, אבל... קח אתרוג ממישהו. אבל זה אתה עושה נחת רוח לשם יותר מהאתרוג. כי אתה האמנת בשם, זה יותר מהאתרוג. כל מצוותיך אמונה. בימי שיבוש היה גשם בסוכות. כל הסוכות התרטבו, רק הסוכה של בעל שם טוב לא התרטבה. הרב של מי שיבוש היה מתנגד גדול לבעל שם טוב. הוא היה ממתנגדים, מהליטאים. אז אמרו לו, בוא תראה. בוא תראה את הצדיק. כל הסוכות בלאות מים, הצפות. תראה בעל שם טוב כאילו הם צח קיץ. מה בוא נראה, לקח את המקל, בא לראות את הסוכה שבעל שם טוב. נכנס לסוכה, רואה הכל יבש. אמר, זה מחשף. אני בבוקר נכנס לבית הכנסת, בא לשתול הבית. אמר, אני בבוקר בא לבית הכנסת, עמדו לכם, יש לנו מחשף בעיירה הזאת, צריך להרוג אותו. מחשפה לא תחיה. טוב, הלך לישון. אמר את זה לאשתו בבית. בבוקר הבא השטון מחכה הוא ליד הבית. הוא אומר, מה אתה עושה פה? אמר לו, כל הלילה אני רב עם המלאכים שלא יענישו אותך על לשון הרע שדיברת עליי לאשתך שאמרת שאני מחשף. אמרתי, אני בטוח שבבוקר הוא יבקש סליחה. אז כל הלילה אני מחכה שהם לא יענישו אותך, רב איתם, לא ישנתי כל הלילה. אז תעשה טובה, תגיד סליחה שלא יענישו אותך. איך ידעת מה אמרתי לאשתי? השמיים אמרו לי שאתה מדבר עלי לשון הרע. מיד מאותו יום נהיה התלמיד הכי גדול של הבעל שם טוב. אז זהו זה, אני יודע. אם אתה יודע מה אני אמרתי לשמי בחדרי משכבי, מה אמרתי לאשתי, אתה צדיק. אמונה, למה הבעל שם לא היה לו גשם בסוכה? כל החיים שלו אמונה היה. אז אצלך לא ייכנס גשם. לא ייכנס גשם. לכן,
עין טובה צריך, קורא מה לחמש את העין לראות רק טוב. טוב עין הוא יבורך. טוב עין. מי שרואה את הטוב שבעין, רואה רק את הטוב, לא רואה את הרע. לא רואה. נתקע באיזה מקום. כביש מהיר עם האוטו. וואי וואי, איזה יום נע. עכשיו מה אני אעשה? רואה את הטוב, איזה מזל שזה לא ערב שבת. ושאר רואה את הטוב. איזה מזל שזה לא ערב חג. אם היה ערב סוכות הייתי נתקע. עכשיו מה הייתי עושה? הייתי עושה סוכה באוטו, מה הייתי עושה? איזה טוב אתה השם שזה באמצע השבוע, ככה אני יכול לקרוא לגרר. איזה טוב אתה השם, איי איי. הוא ישר רואה את הטוב, מישהו איש אמונה ישר רואה את הטוב. מישהו בלי אמונה? אתמול הייתי בשיעור. איך קוראים לישוב הזה? בת ים. בת ים. כן. אז באה לי שחץ, היא חזרה בתשובה בגיל מאוחר, והיא מצאה בעל צדיק והתחתנה איתו, ויש השם ילדיו. היא גם בת 45, והשם לא נותן לה עוד ילד. היא אומרת לי, הרב, אני ממורמרת. אני ממורמרת, למה השם לא נותן לי עוד ילדים? אני מתפלט והוא לא עונה לי. אמרת, תראי מה היצר רע, זה כמה הוא רע. כמה הוא מכניס לאדם תחושת מסכנות ומללות. חזר בתשובה בגיל מאוחר, מצאת בעל צדיק שחזר בתשובה כמו, את אוהבת אותו, אוהב אותך, יש לכם ילדה נתן לכם השם בגיל 40, זה גם נגד השכל, בריאה ושלמה, יש לכם בית, שתיכם עובדים, שתיכם מסודרים, 99% מהחיים שלך מושלמים, משהו אחד השם החליט לא לתת לך, מה את ממומרת? זה נקרא רע עין, שרואה רע בעין. תהיה לו 100%, רק תהיה פסיק אחד קטן, תיקח לו, לא שווה לי כל החיים. איך אומר המן? קליפת המן זה נקרא. כל זה איננו שווה לי. כאשר אני רואה את מרדכי, לא יכרע, אבל יש לך עושר, יש לך תפקידים, והבנים שלך מסודרים בממשלה, וכולם מנכלים, וכולם סמנכלים, ואתה יש לך מכון יצרד, ואתה נוסע כל שנה לחוץ לארץ, לא שווה לי! זה נקרא קליפת המן. רואה רע, רע עין. על מי שרואה את הטוב תמיד, גם אצלו רואה את הטוב, גם אצל אחרים רואה את הטוב, גם בנזקים הוא רואה את הטוב. שתבח, שמחה, השם, איזה טוב אתה שהלך לי כסף. לא הלך לי משהו אחר. איך אתה טוב, השם. כל השמירה של הקדוש ברוך הוא על האדם לפי העין שלו, תדעו לכם. יצרנו כאישו. לכן איך מסתיים את התורה? לעיני... הכל בעיניים. זה הסיומת של התורה. לכן משה לוקח את יהושע, אומר רבי שלמה מרזוס, למזג, ויקח משה את יהושע לעיני כל בית ישראל. מה זה? אני חינכתי אותם לראות בעיניים טוב, תחנך אותם גם אתה. תחנך אותם גם אתה. לא רואה רע. אין רעים, אין רשעים, יש רק טוב. רק טוב. לכן אומר הרב, וזה בא מחמת יראת שמיים, כי אוטומטיות ראייה עולה יראה. יראת שמיים, הכל זה השם, רואה את השם. לכן לא לראות רע. אין רע. אין רע בעולם כלל, זה עיקר האמונה, אין רע. יש רק טוב. כל דעביד רחמנה, לעולם ירגיל אדם עצמו לומר, כל דעביד משמיה, כל מה שעשו בשמיים זה טוב עשו. הכל טוב, הכל טוב. ולכן הצדיקים נקראים עיני העדה, שהם שומרים את הדור בבחינת הריעות לבלתי להביט ברע. מה העבודה של הצדיקים? לא לראות רע. איך אומר רבי נחמן? מי נקרא צדיק? מי שמצדיק את צונאיו. איי, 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 איי. תשאל רב אחד, מה נקרא צדיק? צדיק, קם כל בוקר, לא אוכל, לא שותה, לא עומד כל היום. זה לא צדיק. מי זה צדיק? מצדיק את מי ששונא אותו. אומר, הוא צודק שהוא שונא אותי, אני אדם רע.
איך הוא צודק שהוא רב איתי שהוא שונא אותי? בא שוטר, עצב אותו, אומר, הוא צודק השוטר הזה, הוא צודק, אני מגיע לי להיות בבית סוהר, אני לא מגיע לי. מצדיק את צונאיו, זה צדיק. זה צדיק. לכן אומר רבנו הקדוש, אם אדם יש עליו דינים, אם רוצה למתק אותם, מה יעשה? ידבר טוב על אויביו. יש לך איזה מישהו אויב אותך, מבקש רעתך, דבר על דברים טובים, איזה אדם טוב הוא. על הגרושה שלי צודקת שככה עושה לי, איזה אישה טובה היא הייתה, איך הביתי בעל רע. תראה, כל הדינים התמתקו ממך. למה זה אמונה? תנסו את זה. פעם אדם חס שלום, יהיה לו כאב בטן, יהיה לו כאב ראש, לא עובר לו עם האקמול, תתחיל לדבר טוב על השונאים שלך. אתה יודע, יש מישהו שונא אותך, תגיד איזה אדם טוב הוא. כמה אני רע, ככה עשיתי לו בחיים, כמה אני. אתה תראה איך עובר לך כאבים. תנסו. למה? אתה נכנס לצל האמונה עכשיו. צל האמונה מתבטא למך הטבע. אין טבע. אנשים שואלים אותי, למה דתיים חולים? דתי זה לא מי שמקיים מצוות. קודם כל אמונה. אמונה מוחלטת בשם. קבל עול מלאכות שמיים תחילה, אחר כך עול מצוות. מפני מה קדמה שמע לבים שמוע? קודם כל מלכות, יש פה מלכות, הכל זה השם. קיבלת עול מלכות, בוא תלמד מצוות עכשיו. אצלנו אחד רצה לתלות מזגן על הקיר של הבניין. בא אליו הוועד, אמר לו, אם אתה תולה את המזגן על הקיר של הבניין, אני אזמין לך עירייה. אמר לי, הרב, אין לי מקום אחר לתלות את המזגן. אם לא, לא היה לי מזגן בבית. והשם לא רוצה שיהיה לך מזגן. אבל למה הוא רע? הוא לא רע. אין רע בעולם. והשם שלח אותו כי צריך להיות לך חום בקורונה. והשם לא רוצה שיהיה חום של קורונה, מה שיהיה חום של שמש. הנה מעבררים, הנה מעבררים, תראה. אותו רוח נותן, הכל שטויות, הכל אותו רוח. קיבל, לא רב איתו. הוא אומר לי, ירד אליו בסוכות הוועד בית. אמר לו, תשמע, אני מתפעל ממך שלא רבת איתי. מתפעל ממך ששמעת וביטלת את מה שאמרתי לך. אוקיי, אנחנו חיים אמונה. אמר לו, תגיד לי, כל הדתיים ככה? אמר לו, לא, רק מי שלומד אמונה. אני מתפעל ממך. אני לא האמנתי שאתה תוותר לי, אומר, הייתי בטוח שאתה יכול לריב איתי. אמונה. זה לא אתה, זה השם שלח אותך. אתה אדם צדיק אתה. אין רע! אין רעים, אין איזה אדם רע הוא, לא, אין רע. אני מקבל עלי עד מוצאי שמחת תורה, לא לראות רע באף אחד, אני מקבל איתי, עד מוצאי שמחת תורה, לא לראות רע באף אחד. מה? כן, אשריך, אשריך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, רבי חנה בן עקשיא אומר, שר הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ואין להם דוחה מזרות שלי, מה אתה מפה את זמן צדקו? גדיל תורה וידיר. אמן. אמן, יש אמר הבא מבורך לעולם, על מי על מי יתברך. אמן. Yeah.